7. קוראים לי חניתה, ואני גרה בבית. גרתי לפני חודשיים. טיפוס רגיל, אפשר להגיד. מי שמכיר אותי אז יודע שאני גם בן אדם שאוהב לקוראים כבר. אני מעדיפה לתכנן לעצמי את החיים יום אחרי יום. אני אוהבת להסתדרת לעצמי כדי שתפן, בבריכה. אני אוהבת מסעדות טובות, אני אוהבת לתת קפה, אפילו, אני אוהבת בריכה, אני שוחה 3 פעמים בשבוע. אני מפחדת מזה שמחליטים עליי מה אני עושה בכל דקה, אני לא יודעת איך אני אתמודד עם זה כאלה. אבל אם אני אהיה משוחררת ואני אצליח להגיע להיות עלייה אמיתית, אני חושבת שאני טיפוס מצחיק. הרבה פעמים רואים שאני סטנדאפיסטית. כאילו, אני לא מתכוונת להצחיק, אבל אנשים צוחקים. לא יודעת, אולי זה המראה שלי. יש לי ילדה בת 21, שהשתחררה לה מבן פסיכומטרי. היא כל כך עסוקה שפשוט אי אפשר לצלם אותה. ילד בן 19, חייל, בחורה, משרת בפיקוד מרכז, שהוא מאוד מאוד אוהב מחשבים וכל הדברים האלו, הוא גם מביא על הריאליטי, אבל הרגע הוא יש. מה כמובן שאתה תבחרו אותי, בעיקר החתיכים בכם. תזכרו שאישה זה לא חייב להיות, היא לא חייבת להיות בת 20 כדי להיות מדליקה את חברות.